המורה? המורה, לא מבינה מה אמרת, לא מבינה מה. בואו, תעלו, יאללה, קדימה. מה קשור, אחי? אוקיי, מנה, תראו מה הבאתי מהבית. חיה. אוקיי. קינוע ירוקה, קינוע אדומה, קינוע צהובה, קינוע ירוקה, קינוע כתומה, קינוע אדומה. נטול חלב, נטול ביצים, נטול טעם, נטול חיים. נטול טעם, נטול... בטח? מה זה? מה הבעיה? מה הבעיה באמצע המשחק? אם אתה יכול, מה הבעיה? אלפסי, איפה את? את האמת שהבגנים שלי רטובים, אז כאילו, אני אבוא אחר כך. מי שרוצה שם קוד, הבאתי גם ב8:30 ומלחמה, עוד משהו, מישהו שם? בנות, חמישית, זה חשוב, הרב מדבר, בנות, אתם לא מבינות, יש לי דיון רציני, אתם לא מבינות מה שמעתי על האיראנים, מה הם אמרו? הגעתי. חיים שלי, נגמרה לך. מה, אבל הגעתי, לא, בוא נשאר, הגעתי. טוב, אז ככה, עכשיו היא כבר נשארת דקה. אני בדרך לממ"ד, עשיתי אבל כזה מקלחת מפנקת. קיצורה שווה ברמות. וזהו, שזה קל עלי טוב אהובות.